איזה דוחה. טוב, תקשיב מה נעשה. צודקת. זוהי לא. אין לי חיים. ואף פעם לא היו לי. וזה לא ממש משנה אם אני כתבתי את השיר הזה, כי באמת אני לא עושה שום דבר עם... שום דבר. אני סתם. סתם מישהו. והיא הכי לא סתם. והיא צריכה את השיר הזה, ואני לא. אני לא צריך כלום. אתה ממש לא סתם מישהו. אתה מהמם ומקסים ומוכשר. אני לא! תסתכלי עם השטויות שלך כבר.